אתרי האינטרנט של חברת אל על, בנק פועלים ועוד רשימה ארוכה של חברות וארגונים נפגעו השבוע ממתקפת האקרים נוספת. הפעם זה הסתכם רק בנפילה זמנית של אתרי האינטרנט, אך מה יקרה אם האקרים יצליחו להגיע למידע הרגיש ביותר, שנמצא בבסיסי הנתונים של החברות הישראליות? נמצא איתנו על הקו מומחה אבטחת מידע והמשנה לנשיא האיגוד הישראלי לאבטחת מידע, מר דני אברמוביץ', שיסביר לנו עד כמה חשובה עבודתו בימים אלו, ועד כמה אנו האזרחים צריכים לחשוש מפני המתקפה הסייברנטית. שלום דני. שלום יותם. תראי, אתה מנהל אבטחת מידע באחד המשרדים הבכירים והחשובים במדינה. בנוסף אתה מייעץ ומרצה בכנסים של אבטחת מידע. ספר לנו מה זה אומר בגדול אבטחת מידע, קודם כל. אוקיי, אז משמעות אבטחת המידע בגדול היא לוודא שאנחנו שומרים בעצם על סודיות המידע. כלומר, רק אלה שמורשים לגשת למידע יוכלו לגשת למידע. דבר נוסף, אנחנו צריכים לשמור גם על שלמות המידע. כלומר, אף אחד לא שינה את המידע ללא רשות שלנו. והדבר האחרון הכי חשוב, שאנחנו יודעים גם לאחרונה, להתקפות, אנחנו שומרים בעצם על זמינות המידע. כלומר, שהמידע יהיה זמין אף ורק למשתמשים שיש להם צורך לגשת אליו. ומבחינת התקפות של האקרים, בעבר היית נוכח באיזושהי מתקפה של האקרים באחד המשרדים או החברות שעבדת בהם? לצערי, כן, מבלי לציין משרדים. כל הזמן יש התקפות כאלה ואחרות על כל מיני משרדים וחברות שונות במשק הישראלי. זאת אומרת שזה לא דבר כזה חדש, נכון? ממש לא. אנחנו מוקד מרכזי בעולם, וכמעט כל אתר סיומת ישראלי הוא מוקד שמושך האקרים בעולם, וההתמודדות עם אירועים כאלה היא לא פשוטה. דרושה הכנה מקדימה מאוד אינטנסיבית, כדי שהארגון יוכל באמת להתמודד עם זה בצורה נאותה. ואיך הצלחתם לטפל בעניין של המתקפה? המתכון להצלחה בהתמודדות עם מתקפות כאלה זה הכנה נכונה מבוא מועד, ערנות ויכולת תגובה מהירה לאירוע, ומגוון מערכות הבטחה שחובה שיהיה בכל ארגון וארגון. הבנתי. ובמתקפה האחרונה של האקרים שתקפה את אל על ועוד בנקים, היא הפילה להם אתרים, זה הגיע גם אליכם, למשרד הממשלתי? אז זהו, למזלנו, בחלק ממשרדי ממשלה שמחוברים דרך תהילה, שזה בעצם הספק אינטרנט הממשלתי, אז הם לא ממש הרגישו את ההתקפות, אבל תהילה עצמם הם כן הרגישו, הם מתמודדים מדי יום עם אלפי ועשרות אלפי התקפות. אם ככה, אני מבין שעקב כל ההתעסקות עכשיו סביב הנושא, זה אומר שהפופולריות של אנשי אבטחת מידע עולה. אתה בתור איש מקצוע, אתה מרגיש שחלה איזושהי עלייה בתקציבים, בהשקעה של החברות עצמם על האבטחת מידע שלהם? אז אני אחלק את זה לשתיים. אחד, אנחנו באמת שמחים, חלה עלייה דרמטית במודעות של נושא אבטחת המידע, גם בקרב הנהלת הארגון וגם בקרב האזרחים. מצד שני, הפחד שלנו, שיש איזה חשש, איזה טרנד שהוא כרגע סקסי ומושך, אבל זה ילך ויעלם עם הזמן, ועוד פעם נחזור לאותה תקופה שההנהלה פחות מעניין אותה ולא משקיעים, ושוב נקרא זה בחדשות בעוד כמה חודשים. הבנתי אותך. זה נראה כאילו נכנסים למין מלחמה כזאת, אנחנו לא יודעים לאן זה ימשיך, אבל אני רואה שאפילו הממשלה החליטה שהיא מקימה יחידה של סוג של האקרים או אנשי אבטחת מידע שאמורה להגן ברמה גלובלית על כל משרדי הממשלה והמדינה. אתה חושב שהיוזמה הזאת באמת יכולה לעזור באיזושהי צורה, להגביר את ההגנה? אז אני בהחלט חושב שכן, ואני מאוד מברך על היוזמה. חשוב שהמדינה תתערב ותיתן מענה במיוחד לאותם גופים שהם לא בעלי יכולת ולא יכולים להתמודד לבד עם האיומים, ואני כן בהחלט מברך על היוזמה של הממשלה לסייע בנידון והיא יכולה לסייע. כפי שציינתי, למשל, רוב משרדי הממשלה לא מחוברים לאינטרנט ישירות, אלא דרך ספק אינטרנט ממשלתי, שהוא בעצם ערוך 24/7 להתמודד עם התקפות מסוג זה, בין אם זה מערכות ובין אם זה כוח אדם, שמנטרים 24/7 את המערכות. לסיום, דני, אני רוצה לשאול אותך, עד כמה אנחנו האזרחים, אנחנו תמימים, אנחנו לא מבינים כל כך מה זה אומר מלחמה סייברנטית. מבחינתנו ראינו את זה בכמה סרטים בדיוניים ועל זה אנחנו מסתמכים. עד כמה אנחנו צריכים לחשוש מלהשתמש במחשבים האישיים שלנו, אם בכלל? אז מבלי להישמע פסימי, המצב הרבה יותר חמור מ2-3 כתבות שעלו לחדשות, ומבלי להיכנס לפרטים טכנולוגיים, אנחנו עדים להתקפות שהן יותר ממוקדות, יותר מתוכננות ויותר מתוחכמות ממה שהיה פעם. אם פעם היו וירוסים שהמטרה העיקרית זה היה לפגוע במחשב, אנחנו רואים עכשיו שהפגיעה היא הרבה יותר מסיבית, הרבה יותר ממוקדת, וכן יש מקום לדאגה. מה שאנחנו ממליצים על האזרחים, להיות ערניים יותר ולהקפיד על כללי בטיחות בשימוש באינטרנט, במיוחד זה הוראות שמקבלים מהבנקים, וכמו שאמרתי, ערנות זה מאוד חשוב. יש איזשהו גורם ממשלתי שיכול להמליץ לאזרחים על איך לנקוט
יש דבר כזה. בוודאי, יש לנו את האיגוד הישראלי לאבטחת מידע, שאנחנו באמת שמחים לסייע גם לאזרחים וגם לגופים. הסיוע הוא ללא תשלום, זה איגוד ללא מטרות רווח, והמטרה שלו בדיוק לתרום לקהילת אבטחת המידע בישראל. מפרסמים מדי פעם מאמרים וכתבות והנחיות באינטרנט, באתר של האיגוד, וכל אזרח שמודע מוזמן בעצם לגשת לאתר ולהתעדכן ולעקוב אחרי השינוי. אז דני, אני רוצה להגיד לך תודה רבה שהתראיינת אצלנו. תודה רבה לכם, שבוע טוב ושקט, והכי חשוב, מאובטח. מאובטח, הכי חשוב. תודה רבה. תודה, ביי ביי, להתראות.